אני רוצה להודות לכבוד הרב רונן שאולוב על ספר מרתק, ספר מרגש. הבת קראה אותו כמה פעמים ורק מחדד מה זה אבא ואימא. כמובן יש רק אחת, והספר הזה באמת נתן לנו להרגיש והבנו. זה חייב להיות בבית הספר, זה חייב להיות בשולחן העבודה של התלמידים, בספריות, במוקדי החינוך. ספר שמראה באמת מה אימא מסוגלת לעשות עבור ילדיה, ואני מאוד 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 ממליץ. הסיפור האימא והבן, אימא שלי קנתה לי אותו במתנה, שהתחילנו לקרוא לנו אותו לפני השינה בלילה. אנחנו התחברנו אליו כל כך שיומיים שלמים לא עזבנו אותו, ורק אנחנו בתוכו, וגם לקחתי אותו לבית ספר, כי כל כך אי אפשר כאילו לעזוב את הסיפור הזה, הוא כל כך יפה. זאת אחת המתנות הכי חשובות שקיבלתי בחיים שלי. סיפור מרגש, גרם לי להזיל דמעות, באמת סיפור הכי יפה שקראתי. זה ספר מדהים שמשנה חיים שלמים. אתם חייבים לקרוא אותו בשביל להבין כמה הוא משנה חיים. מומלץ מכל הלב. המתנה הכי טובה שקיבלתי זה הספר הזה. ספר שבאמת הילדים יוכלו ללמוד ערכים, יוכלו לדעת ללמוד ולהעריך את האבא ואת האימא. בשתי משפטים אני אגיד לכם שזה המתנה הכי טובה שקיבלתי. כל בית צריך להחזיק את הספר הגדול הזה. זה ספר לדורי דורות. הייתי ממליץ לכל אחד ואחת לקרוא את זה לילדים שלהם. זה מבחינתי הספר שמשנה חיים. כשאני קורא את הספר הזה, אני יכול להגיד מה לא הייתי נותן עכשיו בשביל לחבק את אמא שלי. אני כל כך פחדתי, אני לא הפסקתי לבכות, ממש מרגש. היה ממש ממש מאוד ממש ממש. אנחנו לומדים מהספר הזה שצריך לכבד את ההורים. מי שחושב שהילד לא מכבד אותו טיפה וקצת קשה לו, שיקרא לו את הספר הזה. זה פלאים, זה החיים, זה הספר הזה, זה החיים. נהננו, אהבנו, מומלץ בכל בית בישראל, הספר הזה, מומלץ. הספר הזה, רגש שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים מאוד אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. כלל קדוש, ראשון לציון ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ויברך לבשורות טובות, ישועות ונחמות, את הקהל ואת האבלים שנמצאים כאן, ובעזרת השם שבפעם הבאה שניפגש יהיה בשורות טובות, ונשמע ישועות ונחמות, אמן ואמן. גיל היקר והאהוב הזמין אותנו לכאן לדרוש דרשה לעילוי נשמת האבא שלו, שהדרשה הזו היא לא רק דרשה שתישאר כאן בין עשרות אנשים, אלא גם תשודר בבית עוד דרשה מתוך סוכת אבלים והזכרה, כדי שיהיו כאלה שקצת ישמעו מוסר מהסוכת אבלים, כמו שכתוב בקהלת ז' ב', טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. הדבר החזק ביותר, המקום החזק ביותר, המקום המוסרי ביותר, המקום שהלב באמת נמשך לדבר האמיתי בחיים, זה סוכת אבלים. כי פה החי ייתן אל ליבו. פה אנחנו לומדים, לדור האהוב שלי,
פה אנחנו לומדים מה נכון באמת בחיים. פה לומדים כולם ביחד שבסוף כולם מתים, כולם בסוף הולכים, כולם בסוף מכאן עוזבים, אף אחד לא נשאר כאן. ובשיבה שאנחנו יושבים כאן ומדברים על הנפטר, על זה שכבר לא איתנו, אנחנו בעצם לומדים מה מזכירים לו, מה מעידים עליו. ובעצם מה שמעידים עליו ומזכירים לו זה בעצם הדבר היחיד שהוא לוקח איתו, כי אף אחד פה לא יזכיר לנפטר שום דבר רע שהוא עשה בחיים, בין הוא עשה או לא. אף אחד לא מזכיר לנפטרים את הרעה, את העבירה, את הדברים האסורים או הדברים המביישים, את זה לא מזכירים. ולא משנה כמה היה אדם רשע, צדיק, קדוש, חסיד, מישהו לא יהיה האדם הזה. קח את האדם שהכי חטא בעולם, קח את הבחורה, את האישה שעשתה את הכי הרבה חטאים בעולם, קח אותה 80 שנה, ימי שנותינו 70, אם בגבורות 80, קח אותה אחרי 80 שנה שהילדים שלה יושבים בשבעה עליה, גם אם היא 75 שנה עשתה רק חטאים ועבירות ועשתה רק 5 ימים דברים טובים, יזכירו לה את הדברים הטובים של החמישה ימים. למה? כי רק את זה אחרי 120 לוקחים, רק את זה לנפטרים מזכירים. אז כשאתה יושב פה היום אתה מבין, רגע, למה אנחנו באים לבית האלבל? למה כתוב החי יתן אל ליבו? כי פה גיל אנחנו מבינים מה נכון היה לחיות מאז שנולדנו. כי לפני הפסוק הזה בזין ב' יש זין א' בקהלת, שם כתוב טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. לכאורה יש סתירה בין תחילת הפסוק לסופו, אבל אין סתירה, טוב שם משמן טוב. מתי מבינים מה עדיף, שם טוב או שמנים טובים, שם טוב או כסף רב, מעשים טובים או שקלים רבים? מתי מבינים? טוב יום המוות מיוולדו. מתי שנפטרים מבינים? מה מזכירים לי? מה אספתי? מה לקחתי? מה אגרתי? לא. מה נתתי ועשיתי טוב לאחרים? אז כמה חשוב שיש לנו דרשות גם מתוך סוכות האבלים, כי דווקא פה החי ייתן אל ליבו. קהל קדוש ראשון, גיל האהוב שלי והיקר, אני מכיר אותך הרבה שנים וליבי ליבי אוהב אותך מאוד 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 מאוד. ואני רוצה לומר לך, שמעתי את כל מסכת החיים שעברת, בין עם אבא שלך, בין עם האמא שלך, בין עם עצמך, בין בחיים שלך, ואני רוצה להגיד לך דבר אחד. יש משנה באבות, משנה שהיא חובה ללמד כל ילד במדינת ישראל, שפשוט מתנהלת כמו מדינת עשיו. כי כל דבר בישראל שקשור לדת מוציאים, אבל כל מה שקשור לגויים מכניסים. אז מה ישראל פה? אני לא יודע. אבל הלוואי והיו מלמדים את מה שעכשיו נלמד. ומה אני רוצה ללמוד איתכם ביחד? הרבה דברים. אבל אחד הדברים זה להיות הורים. איפה מלמדים להיות הורים? לא בבית ספר החולני, חילוני, סליחה, לא משנה, אותו דבר. לא שם מלמדים איך להיות הורים. שם מלמדים ההפך. חינוך מיני בריא בגיל 7. בבית ספר חולני מלמדים שאין הבדל בין בת לבן, כולם שווים. וטוב להתנסות עם המין שלך גם. באיזה גיל? גיל 7. מכניסים לאדם להיות סוטה, חולה, משוגע, לא נורמלי. אבל ברוך השם אנחנו נורמליים, לא שולחים ילדים לבית ספר לא נורמלי הזה. מה מלמדים ילדים בבית ספר נורמלי? להיות יהודים, להיות ילדים טובים, לכבד את ההורים, ובעיקר בעיקר להיות הורים טובים. ומה זה להיות הורה טוב? אז רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אלעזר המתוק יושב כאן, הוא היה אתמול בשיעור שלי במודיעין עילית, במודיעין. ובמודיעין היו עשרות אנשים מתוקים אתמול, וישב אחד מולי מבוגר מאוד. בגלל הגיל שלו, בסוף השיעור פניתי אליו, איך היה השיעור? הוא באמת שיבח אותי המון המון המון, אבל זה לא שהוא שיבח אותי, היה אישו. האישו היה שמי ששיבח אותי, ולא יודעת מי הוא, הוא איש מבוגר, מנהל בית ספר, איש חינוך, ששמע דברים מאוד קשים שאמרתי, כי הייתי בלי מצלמה. אם עם מצלמה אני אומר דברים קשים, תאר לך שאני לא מצולם מה אני אומר. ואם אתה מכניס לי את בנט וליברמן, אימך שאימם, אני מתפרק. ותוסיף לזה שיש לי דם קפקזי משתי הכיוונים. אז תחשוב מה אתמול אמרתי, ואיש חינוך, אדם בגיל 70 פלוס, אומר לי, שמע, לא האמנתי שאני אשמע דרשה כזאת ככה, וברוך השם. אבל חלק ממה שדרשתי אתמול, מה אמרתי? חזרתי על משנה באבות. המשנה באבות אומרת, לחם
צריך, מים צריך, לישון צריך, לחיות צריך. המשנה מלמדת אבא איך צריך להיות אבא. ואני רוצה לומר לכם, עם כל מה שעבר אבא של גיל בחיים, אחד הדברים שריגשו אותי בהקלטות ששמעתי, זה שאבא שלו אסף כסף לבית להשכיר, וגיל חלם על מחשב. ומי שזוכר, אני בתור ילד זוכר שחלמתי על מחשב, היה פעם מחשב שנקרא דוס. כן? זוכרים? זה אתה שם לו דיסקט, עד שהוא עולה, אם אתה היית בזמן זריחה, המחשב פועל בזמן שקיעה. ככה היה המחשבים של פעם. היום ילד, המחשב שלו, איכשהו מדליק, לא נדלק, הוא אומר, אבא, מאבד דפוק. אנחנו היינו מדליקים את המחשב בבוקר, הולכים לבית ספר, בציפייה שנחזור בשתיים וחצי, המחשב יעבוד. ואני אומר לכם שהרבה פעמים זה עוד היה עם הנקודות האלה, עוד חשב מתי להתחיל. ולגיל היה חלום, כמו שלי היה חלום, ואני זוכר עד היום את אבא שלי, שקנה לי מחשב בקומפיודס בנתניה. אתה יודע איך התרגשתי? כמו אדם שנכנס מתחת לחופה. והוא מה זה חיכה לזה? לא יודע מה מחכה לו אחרי, אבל לפחות לפני הוא התרגש. וגיל ריגש אותי בזה שאבא שלו קודם כל היה הכל בשבילו לתת להם מה שהיה לו. אפילו סכום של שכירות, רצית מחשב, תתקבל מחשב. ועד היום הוא לא שוכח את זה. כי אחד מהסימנים להיות יהודי זה לא להיות כפוי טובה. אבל אני רוצה לומר לכם איפה לומדים להיות אבא במשנה. אומרת המשנה, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, על הארץ תישן, חיי צער תחיה. כל המשנה הזאת מדברת על איך להיות הורים לילדים. ואיזה אבא הוא אבא טוב? אבא טוב זה אבא שמסתפק במעט אוכל, אבל דואג שהילדים שלו יאכלו. אני מסתפק במעט במה שיש, אבל אני אדאג שלכם יהיה הכל. אני אסתפק בלחם ומלח, אבל לכם יהיה בורקסים וקורסונים ושוקולדים ופרוסות על הבוקר. לצערי, ראשון לציון קהל קדוש, אני לא בא להוכיח ולמד אף אחד. אני בא ללמד את התורה דווקא בסוכת האבלים הזו, כי יש פה הרבה הורים לילדים, ויש גם הרבה ילדים שעוד מעט יהפכו להיות הורים, ויש פה עדיין ילדים להורים, שלא מתכננים להיות כרגע הורים. אבל שתדעו לכם, היום לצערי הורים לא חושבים על המחר. הורים לא חושבים איך אני מחר. היום לקנות בית לאדם צעיר זה כמעט בלתי אפשרי, הוא לא מלווה בריבית או סוחר סמים. אדם נורמלי היום לקנות בית כמעט ולא יכול. אי אפשר לקנות בית. בקושי אפשר לשלם שכירות. אם תיקחו את המצב הכלכלי, הרי כתוב, גם בגמרא סוטה ממתת ב' וגם בסנהדרין, צדיק ו' א' ב' וצדיק ז' א', מובל כל העניין של הדור האחרון, של מה שיקרה בעקבות הדמשיכה. ובשניהם כתוב, היוקר יעוות והיוקר יאמיר. הכל יהיה יקר. שימו לב שאם ניקח 20 שנה אחורה והיום, המשכורות לא גדלו בהרבה. טוב, בואו לא נגזים 10 שנים. המשכורות לא צמחו בהרבה, למי שעדיין עובד ישר, נקי, שכיר או מעביד. המשכורת נשארה כמעט אותו דבר. אבל הסל קניות 10 שנים אחורה והיום הוא פי 5, פי 6. הבתים היום עולים פי 5, פי 6. השכירות אם פעם עלתה 1,200, 1,340, היה דבר כזה פעם, 1,340, נכון נשמע הזוי, כי היום זה הכל עגול, 50 זה כבר לא, עגול, 2,800 זה מינימום, כן, זה חדר לכלב. אתה לא יכול היום. אז היום כדי להזכיר בית של 1,240 אלף של פעם, היום זה 5, 6, 7 אלף שקל. ואותה משכורת. אלא אם כן אתה ממזר. אני לא, זה לא רחוק מה שאמרת. לא, אני פשוט לא רציתי, אתה יודע. כי יש שם איזה כמה עדיין שהם לא ממזרים. אבל בוא נגיד שמתוך 20, 119 כמעט. אתה יודע מה בסדר. אז אמרתי, יש 1, 2, 3, אני לא יודע אם יש שם מניין, אבל בסדר. בסדר, עדיין רוב ממזרים. קהל קדוש, תבינו, היום הורה שרוצה להצליח בזוגיות, ולא רק בזוגיות, אלא להצליח בהורות לילדים, חייב לחשוב על להיות לפי המשנה הזאת. פת במלח, תאכל. איך פעם אנשים מבוגרים אספו לילדים שלהם כסף? הם הסתפקו בפת במלח.
למה? אני אוכל מעט, אתם תאכלו הרבה. אני אעבוד, אני אזיע, אני אעשה הכל, אני אסתפק, אתם יהיה לכם יותר. אני אסתפק במעט, אבא שלי, אני אומר לכם, הסבא שלי ואבא שלי, זה אנשים שהיו באים הביתה, שתבינו. אני מאמין שגם אצלכם האבא והסבא. היו לוקחים מגש של עץ, קרש עץ, סכין, חרב קפקזית, מלפפון, עגבניה, צנון, לחם, מלח ועוד כמה משהו למרוח, חותכים, מבסוטים, נהנים, סוויים, עושים גרפסים, מה שתינוק לא עושה אחרי מטרנה. היה מבסוט ב7-8 שקל. והיה שבע. אבל הילדים, מה שצריך, קני להם, תני להם. הורים פעם היו מסתפקים, אבא שלי, עד לפני כמה שנים, הוא ידרדר, הוא התחיל קצת לקנות בגדים לעצמו פעם בשנה. הוא היה קונה פעם ב10 שנים, הוא ידרדר. בוא נגיד לאבא שלי היה 4 חולצות, 2 מכנסיים, זוג נעליים, היום יש לו פי 2. כן, הוא קצת ידרדר. אבל היום כך כל אבא, אם הוא לא קונה פעם בשבוע איזה חולצה, איזה פולשארק, איזה לקוסט, הוא חייב בד מצרי, המצרי. אז הוא מרגיש שהוא לא, הוא מרגיש שהוא לא יהודי המצרי הזה. אבל מי זה היה אבא אמיתי? מסתפק במעט, בקצת, שלילד שלי יהיה יותר. וככה היו נותנים לילדים הכל, כולל חום, ואהבה, ויחס, ומחר קונים להם, ומחתנים אותם, והכל מהכל, ולא היה כלום. איך אומר הרב יחיאל אייזק מקום ארנה? הדור שלי לפני 170 שנה, היה בו כלום, יש בו כלום, ויש לנו הכל. יבוא דור שלפני שיבוא משיח, יהיה בו הכל, ולא יהיה שם כלום. כשבן אדם הולך פה למסעדה ושם 1,000, 1,500, 2,000 שקל, המכנה המשותף לפת במלח תאכל ב-10 שקל, או פלאבל ב-15 שקל, ולמסעדה ב-2,000 שקל, יש מכנה אחד משותף, לא בטוח ששתיהם שבעים. הרבה פעמים אנשים חזרו במסעדה יוקרתית, ופתחו את המקרר וחיפשו טורטית של אלית, או עוגיות של אוראו. אבל המכנה המשותף לשניים ששבעים, אחרי מסעדה או אחרי הבית בפשטות, זה ששניהם הולכים לשירותים. אבותינו היו חיים פת במלח, תאכל. תסתפק במה שיש. העיקר שיהיה לילדים שלך. תראה להם, אני מסתפק בזה, לכם יהיה חדש כזה. אני מסתפק במה שיש לי, לכם יהיה תמיד. זה אבא אמיתי, גיל. זה אבא אמיתי, לא משנה איפה אני. בארץ, לא בארץ, אני אלמן, אני גרוש. נסעתי ללא יודע לה, לג'הנדם. אני ישרתי לכם ואני אדאג לכם מכל מקום שיהיה לכם. כי אבא אמיתי זה פת במלח תאכל? דבר ראשון. מים במסורה תשתה. מה זה מים במסורה? הכוונה מים במידה מסוימת מאוד קטנה. תראו את האבות שלנו. טיפה מים, טיפה קצת להרטיב את הגרון כמו שאומרים. היו מסתפקים. היום בן אדם, אם הוא לא הולך לשתות וודקה עם 8 אקסלים ב-1,600 שקל, הוא לא מרגיש מסופק. אתה מבין? הוא הלך בבוקר לאיזו הופעה, קנה 8 בקבוקים, 8 סטים, ועוד כמה מזטים וזטים וחרטטים, ובבוקר קם בלי 15,000 בכיס. איזה 15,000 שיכולים לך להיות עזרה לילדים שלך. אבל הוא יכל להסתפק במים, במסורה. לא, היום ההורים לא מסתפקים. שתבינו. אני דיברתי עם סוכנת נסיעות אחת ושאלתי אותה, תגידי את האמת, כולם בוכים שאין כסף, ידוע שיוקר המחיה הזה כבר מטורף, ידוע שיש פה תכנון מטורף להרוס אותנו שנתאבד, ואנחנו מדינת מתאבדים מאוד גדולה, יש פה תכנון מטורף לגמור את העם הזה, במיוחד הממזרים שהזכיר מקודם האח הגדול פה, אח הגדול כאילו לא הפח, האח באמת. כשאומרים אח גדול היום זה, כאילו, אתה מדבר על פח, כפר עליך, התכוונתי לאח גדול, יעני, כפשוטו. אני שאלתי אותה, תגידי לי, כולם בוכים אין כסף, כולם, איך שדה התעופה מפוצץ? בנט, בנט. איך שדה התעופה מפוצץ? איך? אמרה לי הרב רונן, אם לפני 10 שנים, ו-20 שנה, מתוך 1,000 קליינטים שלי שהיו נוסעים, היה אחד משלם באשראי, או 10, היום מתוך 1,990 נוסעים באשראי, בין 12 ל-48 תשלומים. שתבין איזה טמבל צריך להיות בן אדם. בשביל 5 ימים בדובאי להיות דובי,
ולאכול סטייק עם הטמבל הזה הגוי בשביל 5 ימים של הנאה במדבר הוא משלם 5 שנים תשלומים. איזה מפגר צריך להיות. שתבינו, הרב יחיאל עזק מקומרנה אומר כמה הדור הזה השתבש שאנחנו הסתפקנו בקצת מים. היום בחורה אם היא לא שותה בלילה קצת ערק, היום זה לא שותה ערק, היא צריכה דוסה באף. אני בקיא כפרה עליכם, אני נפגש עם הרבה נרקומנים בדרך. נפגשתי עם איזה סוחר סמים, הוא אומר לי, וואלה רבנו ואמא, אני מת על השיעורים שלך. מת על השיעורים שלך. אני כזה... עכשיו מי שעמד לידי אמר לי, רבנו, הוא אכל משהו מכולזב, הוא... עכשיו אני אומר לו, מה וזה וזה, הוא אומר לי, וואלה, דע לך מה שאתה אומר על נשים, עכשיו חשבתי הוא בא לצאת עליי, אז מה אומר לי? כשאתה מדבר עליהם ערומות, לא צנועות, זה וזה וזה עושה לי ככה, אני ככה אני עוד שנייה רציתי להריח איתו מה... ואם הרגשתי זר הרקום עומד לידי נשמתו עדן אני אומר לו מה? הוא אומר לי רבנו אתה לא יודע מה אתה... זה כבר לא אלכוהול זה דוסה אמרתי לו כפרה עליך, אני דוסה יודע זה דוסים, מה זה דוסה? הוא אומר לי דוסה זה כמו קריסטל אבל חיקוי אבל טוב שיש סוחרים, הם בקיאים בחומרים, אני יודע. אמרתי לה, תבינו, היום בחורה באה לאיזה מקום, אם אתה לא מזמין אותה, אתה לא קונה לה, אתה לא משקר אותה. משחרר אותה, זה לשקר אותה. אתה לא משקה אותה, היא לא מסתפקת. האימהות שלנו היו באות הביתה, כוס מים מהברז, זה היה השתבח שמו לעד. היום היא באה הביתה אחרי בקבוק, ערק בהופעה של אופר לוי. והיא באה מבסוטית, משטולית, מקיאה על הרצפה, הבן שלה בא לו למות מהבושה. ההורים של פעם זה לא הורים ששותים, שמשתכרים, זה הורים ששותים בזמנים כמו שבתות, חגים, בשמחות. היום נשים שותות לא פחות מגברים ומשתכרות, ואז אתה חושב שאתה יכול ככה לגדל ילדים, שרואה אימא שקורה, אימא משטולית, אימא שמבזבזת כסף על בקבוקים, הן כבר לא שותות וודקה. זה ג'ין, טוני ומואבט! שתבח שמו! זה חייב להיות עם בומים! זה דוגמה לילדים! איזה דוגמה נותן אבא ואמא שחיים מעל מה שאפשר, שלא מסתפקים, שאוכלים כל היום בחוץ, ששותים מה שהם רוצים, לא נשאר כלום לילדים, לא מוסר, לא ערכים, לא דרך ארץ, לא כבוד, לא כסף, שום דבר! למה? כי ההורים היום דואגים לעצמם. היום שים לילד שיר לתת של בועז שרבי, מה אומר לך? עזוב אותי, שים משהו לקחת. שים לו בועז שרבי, אומר, לא, לא, תן לי משהו. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. מה פספסתי, הפרוצה? פספסתי עוד אחת עם ביקיני, זה מה שפספסתי. לכי. זה הרבה איכותי לי היום. אה? כפרה עליך, אתה נראה לי מתעסק בתפירת חוטים, אתה. אין יותר מבין ממך בסגירה של פתיחה של סגירות, יאללה. אין, אתה מתוק, אתה איך הוא עשה את זה, יאללה. אין, ואמא, אתה צריך שתי חוטים, אתה יודע לך, שאתה מניח תפילין, אתה לא... זה עם רצועות אור כפרה עליך? אני מקווה שכן. מים במסורה תשתה, תסתפק במה שיש מעט, אבל שהילדים שלך ישתו וילגמו ממה שצריך בחיים הרבה. על הארץ תישן. מה זה על הארץ תישן? אתם זוכרים את הסבא שלכם? היו שנים על המזרון הקפיצי הזה, שאתה קם בבוקר עם גב כמו של דמקה. נכון אבא לזה שיושב פה ככה, נכון? זה המזרנים. אבל הם היו נרדמים, אבאלה, הם היו נרדמים! היו נרדמים טוב! היום בן אדם קונה מזרן ב-20,000 שקל והוא לא נרדם בלילה כי הוא לא יודע לשלם אותו. אתה מבין איזה מפגרים? מיטת ברזל של הסוכנות. מיטת ברזל של הסוכנות, שבמוסד לא יושנים איתה, בקג"ב לא יושנים ככה. והורים היו מבסוטים על מזרן של 100 שקל. נרדמים מבסוטים, למה? שלילדים שלי יהיה נוח. שיהיה להם ספפה, אמינח, נח בלי עמי, לא משנה.
היום האבא יושן על מיטה של 20,000, לא אכפת לו איפה הילד שלו יושן, והוא כל הלילה לא נרדם, איך אני אשלם את זה? אבא אמיתי זה פת במלח תאכל, לחם במסורה תשתה, על הארץ תשאל, לא אמרו לך על הדשא סינתטי. אבל גם אם טיפה לא נוח לך, תדאג שילדים יהיה נוח. ולכן המשנה ממשיכה ואומרת, וחיי צער תחיה. למה פעמיים חיים? חיי צער תחיה, יש פה כפל. היית אומר תחיה בצער. לא, חיי צער תחיה. אבא שמצטער למען הילדים שלו, זה החיים שלו. אבא שמוכן להזיע, מוכן לעבוד קשה, מוכן לעשות הכל, לוותר על עצמו, לוותר בשביל עצמו, לוותר בשבילו, בשביל הילדים שלו, זה שהוא מוכן להצטער, הוא רואה בחיים של הילדים שלו, זה החיים שלו. זה לא ישכחו לך. כי הנה גיל זה עובדה, ועוד הרבה אנשים שחיים ככה יודעים, שאבא מתאמץ ונותן ועושה ומוריד מעצמו למען הילד שלו, ילד לא שוכח לעולם כמה אבא ויתר על עצמו. הכל גיל יכול לעבור עם אבא שלו. מסכת חיים של 30 פלוס שנה. אבל הנקודות שגיל לעולם לא ישכח זה אבא ויתר בשבילי מעצמו. אבא הוריד מעצמו בשבילי. אבא עשה למעני שיהיה לי. בן יכל, בן לא יכל. בן היה מסוגל, בן לא היה מסוגל. הוא עשה למעני את מה שהוא יכל. וילד לא שוכח את זה. רוב ההורים פה שגדלו להורים כאלה לא שוכחים להם את זה. אבל הילדים היום שהם כפויי טובה להורים, רובם אין להם מה לזכור להורים שלהם. כי היום ההורים זה לקחת, זה לעצמם ולא לתת. היום אמא כל 5 דקות מחפשת חנות חדשה, בגד חדש, משהו חדש. אני אומר לכם, אני נשבע לכם. אמא שלי ואבא שלי לא היו קונים לעצמם בגדים, הכל לנו. אנחנו לא שוכחים את זה. היה לנו 2 חנויות בגדים באולגה, מלי וברכה. אמא שלי הייתה רושמת, אבא שלי היה מקבל משכורת, זה הולך לבגדים. אנחנו גדלנו שיש לנו הכל מההורים, כי היה אכפת להם מהילדים. היום להורים לא אכפת מהילדים. לכן אני אומר, אם יש לך הורים שאכפת להם ממך, תנשק להם את הידיים ואת הרגליים. תנשק להם את הידיים ואת הרגליים. אני נוחת בשדה התעופה, אני רואה מוסלמי עושה גליץ' לכיוון הרגליים של אמא שלו. נכנס לה מתחת לסמלה, מנשק לה את הכפות רגליים ואת הידיים. ולפעמים אני רואה ילדים, ילדים שיש להם הורים טובים, בועטים להם בידיים, דורכים להם ברגליים. אין להם כבוד, אין להם אלוקים. כי כיבוד הורים, אחים שלי היקרים, ראשון, כיבוד הורים לא מלמדים בבתי ספר חולניים. שם מלמדים שאם היכית את הילד שלך... מה? שם מלמדים שאם, נכון. שם מלמדים שאם היכית את הבן שלך, או הענשת את הבן שלך, או נתת לו מכה ביד, אתה עלול להיכנס לבית סוהר. שתבינו, יש לי בחור מאוד מאוד מוכר באזור נתניה. מאוד בכיר. מאוד בעל שם בתואר. הילד שלו הגיע עם גופייה קצרה לבית ספר, והיה לו סימן ביד של שריטה. מיד, ילד בן, שתבינו, ילד בן 6, 7.5, כיתה ב'. העובדת סוציאלית קראה לילד ואמרה לו, שב כאן, מה זה? אז הוא כזה עשה פחד כזה, נפלתי. מיד שלחו שוטר לעצור את האבא. שתבינו, היום מורה שמחנך את הילדים שלו, הוא עלול לשבת בכלא. כי היום במדינה הזו, אם רוצים שמישהו יחנך מישהו, זה הילדים את ההורים. אבל לא מחנכים ממכות, סליחה, כבוד הרב. אסור להכות ילד. חס ושלום, אסור להכות ילד. אני בחיים שלי לא נגעתי בילדים שלי. אסור לגעת בילדים. אבל אם ילד מקבל מאבא שלו מכה קטנה ביד, אל תיגע, זה לא מכות. אם ילד מקבל לעמוד בעונש ותעמוד שם עד שתבקש סליחה, זו לא ענישה של... זה לא התעללות, זה ענישה, זה חינוך. ילדים צריכים להיות מחונכים. את הילדים צריך לחנך, לא להרביץ להם, לא להכות אותם,
לא להשפיל אותם. בטח לא ליד אחרים. לבד, בצינה, עמוד בפינה. פעם הבאה תיגע, תקבל מכה ביד. לא מכות, לא אלימות. מכה קטנה. זו לא עבירה, בטח לא מהתורה. זה דרך חינוך. היום תעשה דבר כזה, אתה בצוהר. מלמדים את הילדים, אבא שלך אמר חמילות במקום, יש פה 100. יש פה עובדת סוציאלית. אתה לא יכול לחנך ילדים. לכן אני אומר, אלה שקיבלו חום ואהבה מההורים, כמה צריך להחזיר להם? כמה צריך להכיר להם טובה? כמה צריך לדעת לא לשכוח אותם? אין תחליף לאבא ואמא, ראשון לציון. אין תחליף להורים, במיוחד שהם טובים. אין חברים יותר טובים מהם. אין אנשים יותר יקרים מהם. אנחנו יושבים פה בסוכת אבלים שגיל יושב על אבא שלו. אני רוצה להגיד לגיל משהו לא באופן אישי, חס ושלום. לפגוע בך, אני האחרון שאפגע ואתה האחרון שתיפגע. אבל אני תמיד אומר את זה ותזכור. ואם מישהו פה ייפגע ממה שאני אומר, מקווה שאני פוגע בו בול. תקשיב. תקשיב לי טוב. תכניס את זה למוח שלך. ללב שלך. תכניס את זה עמוק עמוק לריאות שאתה נושם את מה שאני אומר לך. יש אחד בעולם שלא תבגוד בך, לא תתבע אותך מזונות, לא תחפיש אותך בפוסטים, לא תעשה לך שיימינג, לא תלכלך עליך בחוץ, לא תפתח עליך סודות. אם אתה נכה הלום קרב מעזה ואתה לא יכול לעשות שום דבר בתור גבר, היא עדיין שם בשבילך. ואם אתה תהיה חס ושלום יום אחד מכוער, היא תגיד עליך יפה. ואם תהיה נרקומן, תגיד עליך צדיק. ואם תהיה דפוק, תגיד עליך חכם, זו רק אמא שלך. תזכור את זה. שמעת? שתהיה לך את האישה הכי טובה בעולם, בעזרת השם. תזכור, יש אחת בעולם שלא מחליפה את הילד שלה, את הגבר הזה, זה אמא. להגיד לך לגבי האבא, אני כבר לא יכול. אבל אני אגיד לאלה שיושבים כאן, שזה יהיה לזכות האבא שלך, כמו כל השיעור הזה. שאם מחר נולד לו ילד, לאותו אחד שיושב כאן, אוי ואבוי לו אם יישב הרב שלו סנדק, או איזה רב קדוש סנדק. כי שום רב בעולם, שום אדם עם כובע על הראש, גם לאנדרטייקר מ-WF יש כובע, וגם שיער כזה כמו פאות. שום רב בעולם לא יותר צדיק וקדוש וטהור ואוהב את הבן כמו אבא שלך. אם יש אחד שראוי לשבת סנדק זה רק אבא שלי. כי אם אבא שלי יבכה ויצטער, כי לא קיבל כבוד שמגיע לו, ואחד יישב אחר ויחייך, הילד הזה לא יהיה מחייך בצדיק כמו הרב הזה. הוא יהיה בוכה כמו אבא שלי. כי הכרת הטוב קודם כל צריך לתת להורים. כבוד קודם כל לאבא ואמא. כי הם היחידים בעולם שהזיעו עליך, השקיעו עליך, חיו בשבילך, ומוכנים גם למות עליך. תזכור את זה כל החיים שלך. אתה עומד לקום מכאן בעוד כמה ימים. נגמר השבעה. ייגמר החודש. תיגמר השנה, אתה תחזור קצת לבלות. אבל תזכור, גילוש. ילד שקובר אבא, ואבא שאני עוד 5 דקות יוצא לשבעה פה של אבא שקבר בן. פה, 400 מטר ממך. ילד בן 19 שנהרג בתאונת אופנוע, בשיעור אחר שאני דורש שם. אני עוד 5 דקות יוצא לשם. אני רוצה להגיד לך שאין הבדלים בין סוכת האבלים פה לשם. אולי הפרצופים שונים, אולי העדה שונה. אין הבדל, כלום, שום הבדל אין. שום הבדל. האבלים על הרצפה, חולצה קרועה, הדרשן מדבר תורה ולא כפירה. מנחמים כדרך כל הארץ. סוף הדרשה רבי חנניה בן קשיא. אתה תקרא אחר כך קדיש, מן השמיים תנוחם ונצא. אין הבדל, גם שם זה קורה. אבל הבדל אחד קטן יש. שאחרי 70 שנה שאתה תחיה, והם יחיו, יהיה הבדל אחד גדול. שאתה עוד כמה ימים כבר תפסיק לבכות. ועוד כמה ימים אתה כבר תחזור לחיות. ואחרי השנה אתה תחזור לבלות. אבל אבא שקבר ילד לא חוזר לא לחייך ולא לחיות. הוא עד שהוא נקבר הוא בוכה. תזכור את זה. לכן ההבדל בין הורים לילדים הוא גדול. אהבה שהורים אוהבים את הילדים, ילדים לא אוהבים גם את ההורים. ילד אחרי יום יומיים שוכח, במקרה שלך אתה לא תשכח, אבל ממשיך לחיות. הורה לא ממשיך לחיות. החיים שלנו כבר לא חיים.
ואני לא מבין איך ילדים לא מכבדים הורים. איך הם לא מוכנים לתת להם את החיים. איך הם לא עושים להם כבוד של אלוקים. את זה אני עדיין לא מבין. אבל לצערי גילוש פה איתכם אחרי שדרשנו דרשה כזו מדהימה, מבחינתי לפחות. אני רוצה להגיד לך שלשמחתי, שיש צערי, דרשה כזאת לא תשמע בשום מקום חולני. לא בצבא ולא במשטרה, לא במשרדי ממשלה, לא בשום מקום, בשום פקולטה, אוניברסיטה, בטח לא במכללה או בית ספר, רק איפה שיש תורה, מצוות ומעשים טובים. פה מבינים מה הערך של להיות הורים ולכבד הורים. ואני גאה בך שאתה כזה. שיהיה לך כבוד לאבא שלך, ויש לך כבוד לאבא שלך, ויש לך ערך לאבא שלך, גם אחרי 120. תמשיכו להגדיל תורה ולהדיר. תמשיך לעשות חיל. תמשיך להיות מי שאתה. צדיק, אהוב, קדוש, מתוק, ועם לב כזה גדול. כי לב טוב, לא לכולם יש. ועם מה שקורה היום בחוץ, הרבה אנשים איבדו את הלב טוב. אתה יודע למה היום כל בן אדם כמעט שני מקבל דום לב? רק מסיבה אחת. כי אנחנו גמרנו אחד את השני, את הלב אחד של השני. אתה יודע? ואני רוצה לומר לך משהו. מחלת הקורונה פגעה בריאות של אנשים. כי אנחנו גמרנו את האוויר אחד לשני. לא נותנים אחד לשני לנשום. לא נותנים מרווח אווירי. רומסים, דורכים, מלחיצים, גומרים את האוויר. לכן יש מחלת קורונה. מידה כנגד מידה הכל. אתה יודע מה יש דום לב כל חמש דקות? אנשים באמצע כביש דום לב. אנשים כמו זבובים נופלים היום. אתה יודע למה יש את זה? כי אחד פה דורך על השני, רומס את השני, מכפיש את השני, שובר את הלב אחד של השני. אז הקדוש ברוך הוא כבר מאס. הוא מעדיף שהלבבות ידום בשנייה, מאשר שיחיה עם לב שבור וגמור חי. הקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה. עם העולם כולו. ואני רוצה לומר לך, גיל אהוב שלי, תזכור את זה. מי שחכם יבין את מה שאני אגיד. תזכור את מה שאני אומר לך. איפה שיש חכות, יש דגים. איפה שיש פאבים, יש אלכוהול וסמים. ואיפה שיש מכשירי החייאה, יהיו שם אנשים שמאבדים הכרה ודום לב. עד לפני שנה, לא היה כמעט מכשירי החייאה צהובים של מד"א בשום מקום. אבל בשנה האחרונה, אלפים בזורים בכל רחוב, בכל גן שעשועים, בית כנסת, בכל מקום יש מכונות החייאה. אתה יודע למה? כי מי שהחליט לשים אותם ולהתקין אותם, יודע שהם יצטרכו להשתמש בהם. הוא יודע גם למה. והמבין, חיים יבין. קהל קדוש, שמרו אחד על השני. תעשו טוב אחד לשני. תהיו עם לב טוב אחד כלפי השני. תעשו נחת אחד לשני. אל תפגעו בלבבות של אנשים, כי כל מה שתעשה היום למישהו יחזור אליך, יחזור לילדים שלך. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. מה שתראה לאחרים היום, יראו לך מחר. רבי נחמן קורא לעולם הזה מראה. מה שתראה, יראו לך. מה שתעשה, יעשו לך. מה שתיתן ייתנו לך, ומה שתיקח, עוד ייקחו ממך. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל אחד בפינה שלו. ולפעמים הפינה הזאת ממתינה לך 70 שנה. ושהפינה מגיעה, אללה ירחמו. קהל קדוש, תעשו טוב אחד לשני. תצילו אחד את השני. תעזרו אחד לשני. כי אם לא נעשה את זה, מה עוד נשאר טוב בעולם הזה? העולם הזה נהיה אכזרי ורע. בתוך הבית, איך אומר שלמה המלך? אל תראוני שאני שחרחורת ששפתני השמש. מה הוא אומר? אל תראו אותי שאני שחורה. השמש השחירה אותי. הייתי הרבה בחוץ. היום אנשים נראים כמו שהם נראים כי הם היו הרבה בחוץ.
אני רוצה להגיד לכם שהרד"ק כותב, רבי דוד קמחי כותב, שהפסוק הזה נכון תמיד לכל דור. אבל בדור האחרון הפסוק הזה גם ההפוך הוא נכון. אל תראוני שאני שחרחורת, שהשמש יספה אותי. אומר הרד"ק, השמש כבר לא תהיה בחוץ. הסכנה לא תהיה בחוץ. הסכנה דווקא היום מתחילה מהבית. שלילדים שלכם יש את המסך המנוול הזה. את המסך המתונף הזה. את הדוגמה הרעה של הורים לילדים. הצרות כבר לא מתחילות מבחוץ, הן מתחילות מהבית. בבית יש צרות. בבית יש איכס, הגועל נפש. היום אתה פותח חדשות, יש לך שם מישהו, נשנשן. הוא עובר לפרסומת, פרסומת לביטוח, שתיים שאוכלים קריב בלילה. אתה עובר לעוד פרסומת של טיטולים, זה שתי אבות מחליפים טיטול לילד. כל הפרסומות עושים אותנו חולים. ואת זה רואים הילדים, את זה שומעים הילדים, לזה נכנסים הילדים. היום ילד בכיתה ב' החליט שהוא ילדה. גמרו את הדור, את הנוער. אז הצרות והשמש לא מתחיל בחוץ, היום השמש היא בבית. השריפה היא מהבית, ומי שהשם זה ההורים, שלא מחנכים נכון את הילדים. שולחים אותם למקומות חולניים, חילוניים, במקום למקומות תורניים. מקווה שקצת התחזקנו, ובאמת אני מתכוון שאם מישהו נפגע ממה שאמרתי, מקווה שפגעתי בול בשיעור הזה. קהל קדוש, ברוכים תהיו. גיל, אני אוהב אותך. השיעור הזה כולו לעילוי נשמת האבא. שמעון בן סימי. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים. גן עדן עליון. וזכות הזיכוי הרבים והתורה שאתה מפיץ ועושה, כדוגמה היום, תועיל לנשמתו ותעלה אותו מעלה מעלה עד 120 שלך. קהל קדוש, ראשון לציון, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שנתבשר בבשורות טובות. וניפגש בשמחות מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה